יום שישי בדלס, טקסס, 22 נובמבר 63, נרצח ג'ון קנדי שקראו לו ביגי, סירייה אחת בצוואר ושתיים בראש, הלווייתו נערכה בסוף נובמבר, הרבי אוסוולד ירה בו מאיזו סיבה, היינו בצופים, שיחקנו כדורגל, דוח רצח מתחיל בלי מילת אהבה. יום שבת בתל אביב, עיר בלי שמיים, 4 בנובמבר 95, נרצח כנראה פעמיים, שתי עיריות מקטח שמתנקש, הלווייתו נערכה יומיים אחר כך, מטורף אחד ירה בו מטווח קצר, היינו בבית, ישבנו סתם ככה, אחר כך הלכנו לבכות בכיכר. כמה דמעות, כמה נרות, כמה שיגעות עוד אפשר לזהות. כמה ימים, כמה חשיכה יעברו עד שהכל ישחר. נובמבר 95, אני כותב את השיר מתוך געגוע, לאן אסע עכשיו ומה אבקש, הימים ימי זעם, יש אומרים שזה ככה, הימים ימי פעם, עם ימי עכשיו, איך תבוא מנוחה לארץ הפחד, ורק השאלה מי עוד ירצח. כמה דמעות, כמה נרות, כמה שיגעות עוד אפשר לזהות. כמה ימים, כמה חשיכה יעברו עד שהכל ישכח. כמה דמעות, כמה נרות, כמה שיגעון עוד אפשר לזהות. כמה ימים, כמה חשיכה יעברו עד שהכל ישכח.